שיעור שלישי על מלכת אנגליה שאנחנו מלווים אותה, מה שנקרא מלווה מלכה. שיעור הראשון על השאלות, תלית שכולה תכלת, עמדה עוינת נגד מדינת ישראל וכו'. שיעור השני היה על המלך הנרי השמיני והגירושים שלו והנישואים שלו, הסתמך על הגמרא, הדפיס גמרא עברית, אבל לא בגלל זה שינו את היחס העוין ליהודים, להדפיס ש"ס כן, ללמוד עברית כן, תנ"ך כן, כי כידוע היה גירוש יהודי אנגליה לפני יותר מ-700 שנה. ורבי מנשה בן ישראל, הוא נסע אל קרומוול, שליט גרמניה, אנגליה, אחרי המהפכה נגד המלך שהוצא להורג, במקום זה רפובליקה, לשכנע אותו לבטל צו הגירוש. מה אכפת לו לרבי מנשה בן ישראל? מה אכפת לו שנגור באנגליה? שכחתי לומר, הגירוש זה לא היה כזה, סליחה, בבקשה, אתם מוכנים לעבור למקום אחר. לפני הגירוש, 150 שנה לפני הגירוש, היו עלילות דם, נעלם נער נוצרי, מה שנקרא נוריץ', ואחר כך, לא יודע מה, גירשו את היהודים, גירוש קטן, והשאר, מיסים כבדים, ואחר כך הייתה טבח היהודי ביורק, והיה פוגרומים בלונדון, והיה אחר כך עוד ילד נוצרי, עלילת זיוף מטבעות, מלא מלא. אגב, הם אף פעם לא ביקשו סליחה מאיתנו. ואחר כך גירוש. כמובן, לא כמובן, הגירוש היה בתשעה באב. יש לכם כמה חודשים ללכת מפה. וכמובן, כל הרכוש הוחרם, ומי שישאר, יוצא להורג. כל יהודי אנגליה הלכו, חוץ מכמה עשרות שהתנצרו. בא רבי מנשה בן ישראל, הרבה שנים אחר מכן, להתחנן לפני קרומוול, להרשות ליהודים לחזור לאנגליה. למה הוא צריך לחזור לאנגליה? כי צריך מקום איפה להיות. גירוש יהודי צרפת, 4 גירושים. יהודי גרמניה, 3 גירושים. אוסטריה, 1. הגענו ל-8. אנגליה, 1. 9. ווילס, 10. פורטוגל, 1. 11. ספרד, 1. 12. פרובינציה, כבר כמה? 13. סרדיניה, 14. סיסיליה, 15. נפולי, 17. הונגריה, 17. סילזיה, עוד אחד. ליטואניה, עוד. קרימיה, עוד, עוד, עוד. טוניס, עוד, עוד. יותר מ-20 גירושים. אז אם אין לאן ללכת, אז אם יש מקום איפה להיות, מה טוב. קרומוול מרח אותו. כן, לא, אולי, כן, כן. פנה לוועד המדינה, כי זה רפובליקה, ותוך כדי זה קפצה פרשה חדשה.
פרשת רובלס. רובלס, יהודי, ספרדי. ספרדי הכוונה מספרד, לא בלתי אשכנזי. רובלס, דון אנטוניו דידיגס רובלס. ספרדי שהגיע לאנגליה. הגיעו גירושי ספרד ופורטוגל לאנגליה. אבל היה צו גירוש. טוב, אין לי מועיים. אלא בינתיים פרצה מלחמת אנגליה-ספרד. והוחרמו כל הנכסים של כל הספרדים. נכסים, כסף, אוניות. אותו רובלס, היו לו שתי אוניות, בנמל לונדון. היו עשירים מאוד, הרבה. אמר, יראה רובלס, לפני קרומוול, ואמר, אני לא ספרדי, אני פורטוגזי. הוא היגר מפורטוגל לספרד. כי בפורטוגל יותר גרוע מספרד. ספרד, או שאתה מתנצר או שאתה אפניתו. פורטוגל, או שאתה מתנצר או שהורגים אותך. סגרו את הגבולות, אי אפשר לצאת. בכל זאת, יהודים הצליחו לברוח לספרד. מספרד אפשר לצאת, ומספרד נסו לאנגליה. אמר רובלס, אני לא ספרדי, אני פורטוגזי. אין מלחמה, אנגליה פורטוגל. התחילו לדון, תוך כדי זה, רבי מנשה בן ישראל, משא ומתן, רובלס, שהיה אדם חכם, במקום לטעון שאני פורטוגזי, אני אטען שאני יהודי. כי דעת הקהל באנגליה עכשיו נוחה ליהודים. עובדה שחוזרים ועשירים ומסחר. אז הוא טען, אני לא ספרדי, וגם לא פורטוגזי, אני יהודי. באינקוויזיציה, אבא שלי נרצח, אמא שלי בת מום, אחים שלי זרקו במוקד, או שלחו אותם לעבדות, ועוד הרבה כמוני וזה, ולכן אני מתחנן לפני הוד רוממותו קרומוול, שידועה אהדה לעמנו, לאפשר לנו לבטל את כל החרמת הנכסים ולהחזיר לנו. קרומוול התלבט, מסר את ההחלטה לוועד המדינה. ועד המדינה דן בנושא. קרומוול גם העביר את הבקשה של רבי מנשה בן ישראל. הוא סירב, אבל העביר לוועד המדינה. ועד המדינה אמר, קודם נגמור פרשת רובלס. רבי מנשה בן ישראל, רובלס. דנו, יום אחד ועד המדינה אמר, רובלס זה בסדר. למה? בלי נימוקים. יחזור לתנחסים. אבל, אם אתה עכשיו הגיע פלפול, אם אתה מחזיר נכסים ליהודי באנגליה, שהוחרמו כולם בגירוש לפני כמה מאות שנים, סימן שוועד המדינה החליט שמותר ליהודים לגור באנגליה. הבנתם את הפלפול? איך אתה מחזיר לו נכסים? הרי ממילא צריך להחרים את הנכסים של היהודים מלפני כמה מאות שנים. ועד המדינה אמר, עזוב, אם כן, מותר ליהודים לגור באנגליה. ומאז נשארו באנגליה, אף על פי
שזו לא חקיקת המדינה כמו שצריך, או חקיקה של השליט, לא. ועד המדינה אמר אפשר רובס. למה? בלי נימוקים. ומזה מסקנות, השלכות, אימפליקציות, שמותר יהודים לגור באנגליה. והתחילו יהודים לזרום מאנגליה, ובאמת מאז לא עשו צרות אנטישמיות ליהודים באנגליה. רבי מנשה בן יש, אבל יוצא שעד היום היהודים שגרים באנגליה, זה נגד החוק. אם הם אנשים שמהדרים בחוק, ג'נטלמנים, תגידו להם שיעלו לארץ, כי לא הייתה החלטה רשמית לבטל את הגירוש. רבי מנשה בן ישראל המשיך לדרוש מקרומוול הכרה רשמית שבוטל הגירוש, אבל הוא סירב. הוא חזר לאמסטרדם, שבור ורצוץ, אחרי זמן מה הוא מת. אבל בפועל, בגלל רובלס, היהודים הורשו לחזור לאנגליה. הקדוש ברוך הוא יש לו פטנטים. ויקר אמרני, שקט באנגליה, הצהרת בלפור. אבל הזכרתי שיש משערים שהיה עוד גורם שפעל על קרומוול, שהיה רשע מרושע, קושן רשעתיים. זה גילוי אמריקה. מה זה קשור לגילוי אמריקה? זה מבואר במחברת שלי 589. במחברת הזאת כתוב כך. רבי מנשה בן ישראל, בספר מקווה ישראל, שנכתב בשנת תף י' ח', 350 שנה, עדות אנוס שחזר ליהדות, אהרון הלוי, אנטוניו די מונטגינוס, שהעיד בפני בית הדין באמסטרדם, שהוא שמע אינדיאנים אומרים שמה, אינדיאנים לדרום אמריקה, ושם משבט ראובן, וכאשר הוא אמר שהוא יהודי, האינדיאנים שטענו שם משבט לוי, אבל בשביל עשרת השבטים לא משנה, חיבקו אותו בהתרגשות. בזה הוא גם ניסה לשכנע את קרומוול שכדאי לו להיות ביחסים טובים עם היהודים שיש להם ממלכה בדרום אמריקה. אותו אנטוניו די מונטגינוס שמע לשונם שירים מלחמה, מצא מילים שנראים לו עברית וכן מנהגים שהיו דומים ליהודים. ורבים שכמובן, זה לא אומר כלום. ורבים מנשה בן ישראל האמין לו. והאמונה הזאת התפרסמה באמריקה ובאנגליה. ואולי בגלל זה קרומוול חיפש קרבתנו. רבי אברהם פריזול, לפני 400 שנה, מאיטליה, באיגרת אורחות עולם, על עולם החדש ועל עשרת השבטים ועל המשיח ועל גן עדן, הוא אומר, מביא פסוק, לא, זה לא מעניין אותנו. רבי פריזול, מהר"ל, רבי
רבי דוד גנץ, חוליק על רבי אברהם פריזול, רבי שלמה מולכו, דוד הרובני, כל זה לא מעניין. כן, באו הרבה יהודים אנוסים, ולא אנוסים, לאנגליה, מקום נקי מאינקוויזיציה, מפורטוגל. החשיבה ברזיל לארץ גזירה, מקוללת, ושלחה שם יהודים רבים, בכל מיני האשמות. נחרבו היהודים שם. היהודים התבוללו בדרום אמריקה, ברור. בסוף אסרו לשלוח אותם שם, כי פחדו שאנוסים יחזרו שם ליהדות, ולא יוכלו לשלוט שם. גם שם רדפו יהודים. יהודים שילמו סכום עתק של 1,700,000 קרוזאדוס. קיצור, היו עשירים מופלגים. טוב, בקיצור, יכול להיות. אנחנו לא יודעים. הכל זה השערות. ודאי שהיהודים באיטליה, בדרום אמריקה, הגויים, הם לא מעשרת השבטים. זה בכלל לא הודו. חשבו שדרום אמריקה זה הודו. חיפשו הודו דרך קצרה, דרך ארוכה, דרך היבשה, לקנות בסמים, דרך קצרה. חשבו הרבה זמן שזה הודו. אחרי זה יקרה, תרנגול הודו. הוא לא בא מהודו, הוא בא מאמריקה. אתם יכולים לאכול. כי כל מה שבא באמריקה זה משובח. לא בא מאוד. איך קוראים לתרנגול הודו ביידיש? אינדיק. אינדיק. סיפור רבי נחמן עם האינדיק. כי הוא בא מאינדיאנים, הודו, אינדיק. אז זה לא, לא ברור הסיפור הזה. שקרומוול הושפע על ידי זה. גם זה הרבה זמן. גירוש ספרד. עד קרומוול. 130-140 שנה. אם אתה מבלבל במוח, נשלח אותך לפורטוגל. כן, מה? ודאי, היו לו אינטרסים. כי היהודים שבאו מספרד, מפורטוגל, היו עשירים מאוד. הנה, היו לו שתי ספינות. לך יש שתי ספינות? יש לו בקושי שני גברורים לשים בביוב. טוב. אחרי גירוש ספרד, היו יהודים פיראטים. יידיש פיראטים. טוב, הם היו הספרדים. הם היו פיראטים, תפסו אוניות, תקפו אוניות מלך ספרד, התביאו אותם ולקחו כל הכסף והזהב. הם היו עוגנים בטורקיה, שהייתה אויבת של ספרד. והם לחמו. אחד מהראשים האלה היה לבוש כמו פיראט, חרב, כובע פיראט, וטלית קטן. כשנכנס לבית הכנסת עם החרב, אמרו לו, אסור חרב. שים תחת הספסל, אמר, חרב כזה מותר. אז אפשר למצוא את הרשימה של הפיראטים, כולל פיראטית אחת. שלא יגידו שאנחנו איזה... בדרום אמריקה יש בתי קברות, רואים הקבר שלו, גולגולת ושתי עצמות, הוא מגן דוד. פיראטים. ונקמו בספרדים. איך קוראים לזה בימים? תג מחיר. הם המצאו תג מחיר. מה כתוב פה?
בוודאי יצא לך כמה פעמים לנסוע ברכבת הקלה בירושלים, ובוודאי נתקלת בחוסר הצניעות השוררת שם, ובפרט בימות הקיץ. כי באוטובוס יש צניעות וגם ברחוב יש צניעות. יהודי יקר, לא עוד. מהיום בעזרת השם נתכנס כולנו בכל נסיעה ברכבת בקדמת הקרון האחורי. בנעימות ובלי לגרום חילול השם חס וחלילה. וכך על ידי ששם יתכנסו כל בני התורה, תיווצר שם אווירה יותר צנועה וטהורה. כמו כן, כדי לבקש מבנות הבית היקרות לבחור להם מקום אחר לשבת, מרצון וכו'. האם זה רעיון טוב? ודאי שזה רעיון טוב, שגברים ישבו למעלה, וקדימה, נשים אחורה. ודאי שזה רעיון טוב. זאת אומרת, אם עושים טיול בני עקיבא, תושיב את הבנים קדימה, הבנות אחורה. למה לא? מעולה. אבל אתה לא שולל. יש גם אוטובוסים נפרדים, שאחר זה נקרא. טוב, מה? אוטובוסים מהדרים. טוב, אם הוא נפרד, הוא נפרד. מעולה. אבל אם הוא לא נפרד, מה אתה רוצה? אתה רוצה להכריח את האנשים? נגיד, סליחה, אתה מוכן לשבת קדימה? לא. מה תעשה לו? אתה לא תגיד לי איפה לשבת. או לאישה לשבת אחורה. מה זה פה? זה לא מציאותי. אתה רוצה לדבר בדינות? בנעימות? אתה יכול לדבר בנעימות, זה לא יעזור כלום. כלומר, השאלה הזאת היא לא מציאותית. ומעשה? ביר הקודש בטל, שנסע אוטובוס לרבי שמעון בר יוחאי. אמנם הוא מת, אבל בכל זאת נסעו. והיא, אישה ישבה קדימה, אמרו לה, תשבי אחורה. אלבון מספר אחד. הגיעו לשם, אמרו, נוסעים בחזרה בשעה פלונית. שעה פלונית עלתה לאוטובוס. לא, יש שמתעכבים עוד עם רבי שמעון בר יוחאי. מתעכבים. מתי יהיה? עוד שעתיים שלוש. חזרה בטרמפ הביתה, כי צריכה להניק את התינוק. שאלתי את רבי שמעון בר יוחאי, מה הוא אומר על כל זה? אתם כבר מבינים מה הוא אומר. לא צריך לשאול אותו. באמת לא שאלתי אותו. כי ידעתי מראש מה הוא יגיד. כן. אבל הם לא ישמעו לך. אני יודע, יש שני קרונות מחוברים. הרבה פעמים. כל תלמידי הישיבה יוכלו שם. כל הישיבות. אפשר לדעת מתי אתה עושה ו... כל הישיבה נוסעת בקרון, עכשיו נעשה תורנות כל יום פעמיים. זה בכל מה זה לא. אם יוצא, אבל האוטובוס, אתה יוצא, הוא כבר מלא אנשים. אלא אם כן זה תחנה ראשונה. אז מה? תעמדו בתור ראשונים, אחרי אתם מלאו קדימה. טוב מאוד, מעולה. אבל זה לא מציאותי. ודאי שצריך, מה נעשה? ודאי יש דברים לא צנועים. יש יותר גרוע מדברים לא צנועים. נדחסים כמו סרדינים. ברכבת התחתית וברכבת ובאוטובוס. תשובה של הרב משה פיינשטיין. אגרות משה, הרב מרדכי ציון. על הסבמוי, אגרות משה, אור החיים, עמוד שין, סמך וב. הוא מאשר. אנשים נוסעים ברכבת התחתית, אי אפשר להזיז עוד אדם אחד. אתה נכנס, אתה ככה, אתה לא יכול להזיז את היד. נדחס, גברים, נשים. אל תיסע, מה זה אל תיסע? אז הוא לא יחזור הביתה. אין לו רכב, הוא אני. אמר רב פיינשטיין, מה אתה רוצה? הוא אנוס, הוא לא אשם, יכול לנסוע. מה נעשה? יש מקומות בעולם שדוחסים את האנשים. הפקחים שמים רגליים למטה, יד למעלה ו...
דורסים את האנשים. כי אין. לא מדבר על בהודו שהרכבת מלאה, אז אתם יודעים איפה הם נוסעים? על הגג של הרכבת. זה רעיון. תלמידי ישיבות על הגג. כי אני, מה? נסתדר עם יחזקאל הנביא הזה. כי תלמיד ישיבה הוא לא נמוך, הוא גבוה. אז כדאי שיהיה על הגג. ברכבת אין חשמל. לא, יש גם חשמל. יעשו בצד. יחזיקו מעל הראש כזה. טוב, זה ודאי צריך לעשות ככה, אבל זה לא כל כך מציאותי, כן? מה? שלכתחילה ילכו כולם קדימה. אתה אומר שכל תלמיד ישיבה ילך קדימה. טוב מאוד. אבל למה אתה עושה אם יש נשים קדימה? הרי באוטובוס רגיל או ברכבת, מפוזרים בכל האוטובוס. אמרתי, אם נכנסים ראשונים, וזה ריק, ואנחנו הרבה, ניכנס קדימה. אם לא, זה לא מציאותי. ודאי שעדיף. זה אמרנו בהתחלה, משפט הראשון. זה טוב מאוד. חלק גברים, חלק נשים. מעולה, פילי פלאים. אבל זה לא... גם כדאי רחוב. רחוב גברים, רחוב נשים. זה לא בדיחה. בשוק בירושלים, נשים לא הלכו, רק גברים, זה לא צנוע. הרב הראשי, הרב ניסים, שגר על יד מחנה יהודה, הוא היה הולך עם הסלים. יש ספר עם הרבה תמונות, ספר טבריה, כשהייתי גר על יד טבריה. בשוק היה יום גברים, יום נשים. ולא. היה שוק גברים, שוק נשים. ושני שווקים. ומי שהיה חולה או משהו, אשתו חולה, היה הולך לשוק השני. גם בשוק. נדחקים, דוחפים וזה. ברוך השם, יש הרבה אוכל, זה הרבה נשים בשוק. אז מה אתה עושה? תציע עכשיו, אפילו בסופרמרקט של החרדים, איך זה נקרא? כן, גם שם, גברים, נשים, דחוסים, דוחפים, ראיתם? וזה חרדים. הם לא יכולים לעשות יום גברים, יום נשים? לא יודע. כנראה זה לא מסתדר. ודוחפים. טוב, שיבוא המשיח, בגמרא בבא בתרא נ"ז עמוד ב', אל תעבור ברחוב הזה מלא נשים וזה. טוב, עכשיו, שנה טובה, ברוך השם. כן. טוב, עד כאן.